שלום רב, אנחנו ממשיכים ללמוד מודלים חישוביים, שפות רגולריות ושפות חופשיות, חסרות הקשר, כן, או חופשיות הקשר. ואנחנו עכשיו נתרגל תרגילים תחת התחום הזה. אוקיי. אנחנו נשתמש בהגדרות האלה, אנחנו נעבור קצת על נזכר בכל הנושא של סגירות, איזה שפות נכללות בסגירות וכולי. נזכר בהגדרות של השפות, יש לנו את השפות הסופיות, שהשפות הרגולריות, השפות שאיתם אפשר לבנות, שאפשר לתאר אותם באמצעות אוטומט סופי, מכילות את השפות הסופיות, ויש לנו את השפות חופשיות ההקשר, זה השם שנתנו לקבוצה הזאת, שפות שניתן לתאר אותם באמצעות אוטומט מחסנית, והשפות שאי אפשר לתאר אותן באמצעות אוטומט מחסנית, קראנו להן שפות שאינן חופשיות הקשר, כן, כמובן, אלה שהן לא חופשיות הקשר, ואנחנו יודעים שאפשר לתאר אותן באמצעות אוטומט, באמצעות מכונת יוד. אוקיי. אז כאן יש לנו סיכום מאוד מאוד נוח, להבין איזה שפה סגורה תחת איזה פעולות. בואו נסתכל קצת על הדברים. קודם כל, על ההגדרות עצמם. שפה רגולרית, שפה שניתן לבנות עבורה אוטומט סופי, כן? איך אנחנו מזהים את זה? או שהיא שפה סופית, ואז ברור, או שאנחנו מראים שאין תלות אינסופית בשפה. בסדר? זה מאוד ברור. דוגמה, AN, BM, אין קשר בין ה-N ל-M, פשוט רצף של A, ואחריו רצף של B, אין קשר ביניהם. יכול להיות כל מספר של A'ים עם כל מספר של B'ים. שפה שאינה רגולרית, כן? שפה, או שפה חופשית הקשר, כן? זה אותו דבר. שפה שניתן לבנות עבורה אוטומט מחסנית סופי. בסדר? אנחנו יודעים שיש תלות אינסופית בודדת בשפה, והדוגמה הקלאסית היא AN, BN. כן? כש-N גדול מ-0, קל מאוד להראות את זה, זה יכול להיות גם N גדול שווה ל-0, זה לא ישנה שום דבר. ושפה שאינה חופשית הקשר, היא שפה שלא ניתן לבנות עבורה אוטומט מחסנית, כן? ויש תלות אינסופית כפולה. לפחות אחת, למשל, AN, BN, AN, או AN, BN, CN, או, כן? הרבה מאוד, או כמו שראינו בשיעור הקודם, W, ריברס W ועוד פעם W, כן? איזושהי תלות אינסופית כפולה או יותר. זה פחות או יותר התרשים שמתאר את הקשר ביניהם. זאת אומרת, שפות חופשיות הקשר הן שפות שיכולות להיות או שפות שאינן רגולריות, כן? שפות שרק מחסנית יכולה לתאר, או שפות רגולריות, שפות שגם אוטומט, שאוטומט רגיל יכול לתאר אותן, ושפות רגולריות שאוטומט רגיל, אוטומט סופי, רגיל יכול לתאר, יכולות להיות או שפות סופיות, כן? מספר מילים סופי בשפה, או שפות אינסופיות. בסדר? בואו נמשיך. בואו נסתכל על הנושא של סגירות. קודם כל, נושא של הכלה, לא בשפות רגולריות, ולא בין שפות רגולריות, ולא בין שפות חופשיות הקשר. אין קשר. מושג ההכלה לא נותן לי שום אינדיקציה, כן? על השפה מהצד השני של ההכלה. או המוכלת או המכילה. אין שום קשר, בסדר? ייחוד, בייחוד גם ברגולריות וגם בשפות חופשיות הקשר, יש סגירות. זאת אומרת, אם אני לוקח שתי שפות רגולריות ואני עושה להם ייחוד, אז השפה המתקבלת היא רגולרית. אם אני לוקח שתי שפות חופשיות הקשר ואני עושה להם ייחוד, גם השפה שמתקבלת בייחוד היא חופשית הקשר. אני יכול לסמוך על זה, אני יכול להשתמש בזה, אני יכול להוכיח עם זה, טענות שמבקשים ממני, אין בעיה. חיתוך לעומת זה הוא קצת יותר, קצת פחות כללי. יש סגירות בחיתוך תחת רגולריות. אם אני אקח שתי שפות רגולריות, L1 ו-L2, אז השפה שתתקבל בחיתוך היא רגולרית גם. זאת אומרת, אפשר לבנות לה אוטומט סופי. אבל שתי שפות לא רגולריות, כן? שפות חופשיות הקשר, שאי אפשר לבנות להם אוטומט סופי, רק אוטומט מחסנית יקבל אותם. אם אני עושה להם חיתוך, אני לא בטוח שהשפה שהתקבלה היא אכן חופשית הקשר. אני לא יכול לסמוך על זה, ולכן אין סגירות
לחיתוך תחת שפות חופשיות הקשר. אותו דבר לגבי המשלים, המשלים ברגולרי שומר על רגולריות, וראינו איך לבנות את האוטומט שלו, אבל לא באוטומט מחסנית, ראינו את זה גם על ידי דוגמה נגדית, וגם ממש בהוכחה בשיעור הקודם. הופכי ושרשור יש גם ברגולריות וגם בחופשיות הקשר, חופשיות הקשר, יש סגירות. זאת אומרת, אם יש לי שפה שאני יודע, שפה או שתי שפות, כן, שאני יודע שהן רגולריות, הם ישמרו על הרגולריות, חופשיות הקשר, הם בוודאות, בוודאות, התוצאה תהיה חופשית הקשר. הטבלה הזאת היא חשובה, תזכרו אותה, אתם יכולים לקחת אותה איתכם למבחן ולהשתמש בה כמובן. אתם יכולים לסמוך, זה הוכח בכיתה, ואפשר להשתמש בהוכחות האלה. כן? ראינו כבר דוגמאות ונשתמש בהן גם עכשיו בתרגילים. בואו ניקח כמה תרגילים. בואו ניקח את L1, L2, L3, L4, L5, L6, תכף אנחנו ניגע בכל אחת מהן, כי כשאתם מקבלים שאלה כזאת, בוודאי במבחן, שקצת הדברים ככה יותר לחוצים אולי, קצת יותר דורשים מאמץ וזמן, מאוד מאוד חשוב לנסות להרגיש את השפות האלה, כן? להבין. אז לכל אחת מהן צריך לקבוע ולנמק בקצרה, לנמק, זה אומר, לא צריך הוכחה, לכל אחת האם היא רגולרית או אינה רגולרית, ובסוף אנחנו נבחר שפה אחת או שתיים, ואנחנו נראה שהיא רגולרית, נוכיח שהיא רגולרית על ידי בניית אוטומט. אוקיי? כרגע אנחנו רק צריכים לנמק אותה, כן? לנמק. בואו נראה. אז קודם כל, L1, L1, כן? מספר ה-A'ים פחות מספר ה-B'ים שווה למספר ה-C'ים. ואם אני רוצה, אני יכול לכתוב את זה יותר, בצורה יותר נוחה, מספר ה-A'ים שווה למספר ה-C'ים ועוד מספר ה-B'ים, כן? עשיתי, פשוט הוספתי בשני הצדדים את המספר ה-B'ים וקיבלתי את הדבר הזה. בקיצור, מספר ה-A'ים שווה למספר ה-C'ים ועוד מספר ה-B'ים. תנו לי דוגמה למילה, תתנו לעצמכם, למשל, כן? A-A-B-C. יש B1, C1 ושני A'ים, זה בדיוק נותן לנו את מה שצריך, זה אפשר למחוק, בסדר גמור. אוקיי. מה השפה השנייה שאנחנו רוצים לראות? שוב, אני עובר על כל השפות, כי זה מאוד מאוד חשוב שאתם תעשו את אותו דבר, תנסו להרגיש מה זה הדבר הזה. מספר ה-A'ים שווה למספר ה-B מוד 2 פלוס 1. מספר ה-B מוד 2, איזה ערכים הוא יכול לקבל? השארית של מספר ה-B בחלוקה ב-2, איזה ערכים הוא יכול לקבל? או 0 או 1, כן? זה השארית בחלוקה ב-2, לא יכול להיות יותר. אז אני צריך להוסיף 1, זאת אומרת, מספר ה-A'ים יכול להיות או 0 ועוד 1, או 1 ועוד 1. בקיצור, יכול להיות או 1 או 2. רק שתי אפשרויות. מספר ה-A'ים יכול להיות או 1 או שני A'ים, נכון? אז זה השפה L2, קצת ככה להרגיש אותה יותר. בואו נעבור לשפה הבאה. A3N, B2M, CK. אוקיי? אני רוצה לדעת, אוקיי, בסדר, יש כאן איזשהו יחס של כמות ה-A'ים, כמות ה-B'ים וכמות ה-C'ים, אבל האם יש קשר ביניהם? בואו נראה. N ו-K גדולים או שווים ל-0, בסדר. ואני יודע ש-M נמצא בין N לבין K. זאת אומרת, ברור שיש קשר, כי אני צריך לספור את כמות ה-A'ים, כפול 3, לא משנה, אבל כמות ה-A'ים צריך לספור, להתייחס לכמות ה-A'ים, בהתאם לזה כמות ה-B'ים צריכה להיות, ובהתאם לזה כמות ה-C'ים צריכה להיות, אוקיי? חשוב מאוד, יש כאן קשר, ברור. כאן יש לנו A3N, B2M, CK, אז מה ההבדל פה? M הוא בין 0 ל-50. מה זה אומר? כמות האפשרויות שיש ב-B היא סופית, אוקיי? האם יש כאן תלות בין כמות ה-A'ים לכמות ה-B'ים או לכמות ה-C'ים? התשובה היא כמובן לא, אבל נמשיך. A-N, A-M, B-I, B-J, כאשר כולם גדולים מ-0, וכאן יש איזשהו קשר, N שווה ל-M, ו-I שונה מ-J. זאת אומרת, יש לי כאן קשר בין זה לזה, כן? N שווה ל-M. וגם אני יודע ש-I שונה מ-J, כן? I שונה מ-J.
עכשיו, אנחנו זוכרים שגם אם הוא שווה וגם אם הוא שונה, בכל מקרה אני צריך לספור כדי לדעת שהוא שווה או שונה, כמובן. נכון? בואו נמשיך. ראינו את זה קצת, הרגשנו את זה. יש כאן כמובן תלות אינסופית בין ה-A עם פה ל-A עם פה, ל-B עם פה, ל-B עם פה. נכון? לא, המורה, על מה אתה מדבר? מה כתוב לי כאן? A'ים ו-A'ים. אם זה היה A ו-C, A ו-D, אז אולי כן, אבל מה כתוב לי כאן בעצם? כן? כאן כתוב לי שיש כאן A שיש בו N ועוד M, וכאן כתוב לי B שיש לו I ועוד J. זה אותה אות. זה פשוט רצפים, רק אמרו לי כמה בתוך הרצף. האם יש קשר בין כמות הרצפים ב-A לכמות הרצפים ב-B? כמובן שלא. בסדר? בואו נמשיך הלאה. בסדר? שמתם לב? כמעט, כמעט, כמעט והתבלבלנו, אבל מזל שראינו שזה בעצם A ו-A וגם B ו-B. מה קורה פה? פה זה דומה מאוד למה שהיה קודם, אבל כאן כן הם עשו A ו-B וכאן B ו-A. אז כאן יש קשר כבר יותר, אנחנו נראה את זה תכף בפתרון. N ועוד M שווה ל-I ועוד J. אוקיי? אבל תכף נראה איך אנחנו דואגים לזה. אז בואו נראה את המקרה הראשון, L1, A, מספר ה-A פחות מספר ה-B שווה למספר ה-C. מה אתם אומרים? רגולרית, לא רגולרית? זוכרים מה דיברנו קודם? תנסו להיזכר. התשובה היא שכמובן השפה אינה רגולרית. אתם זוכרים שעשינו את זה? מספר ה-A שווה למספר ה-C ועוד מספר ה-B. יש תלות אינסופית בין מספר ה-A למספר של שני אלה ביחד. בסדר? יש תלות אינסופית בין חלקים בשפה. ככה אתם צריכים לכתוב כדי לנמק את את התשובה שלכם. מה לגבי L2? מספר ה-A שווה למספר ה-B מוד 2 ועוד 1. מה אמרנו על זה קודם? מה אמרנו על החלק הזה? אתם זוכרים? כמה A יכולים להיות ב-L2? או 0, או 1, או 2, כן? B מוד, B, מספר ה-B מוד 2 הוא או 0 או 1, ועוד 1, אז יהיה, מספר ה-A יהיה או 1 או 2. אין לו עוד אפשרויות. זאת אומרת, B יכולים להיות הרבה מאוד, לא אכפת לי כמה, אבל אין תלות אינסופית בין שני חלקים של השפה. אוקיי? אוקיי, כאן יש בדיוק את הנימוק שהרגע אמרנו. שארית החלוקה של מספר B ב-2 הוא 0 או 1 בתוספת 1. בואו נוכיח את זה ביחד, כן, אנחנו נחלק את, עכשיו נעשה ממש הוכחה, כן, כמו שאנחנו אוהבים, אנחנו רואים ש-L2 בעצם הוא L21, L21, שהוא כשמספר ה-A שווה ל-1 בדיוק, ואז מספר ה-B מוד 2 שווה ל-0, כן, כשהמוד 2 שווה ל-0 ועוד 1, אז יש רק A1, או שמספר ה-A שווה ל-2, ואז B מוד 2 שווה ל-1. ברור שהייחוד של שני הדברים האלה, גם כש-A שווה ל-1 וגם מספר ה-A שווה ל-1 וגם מספר ה-A שווה ל-2, הייחוד שלהם זה בדיוק L2. אנחנו יודעים גם שייחוד שומר על סגירות ביחס לרגולריות. בואו נראה את זה. נחלק עוד פעם. L2-1-1, כן? לקחתי את L2-1 וחילקתי אותו ל-2, L1-1 ו-1-2. אז הראשון זה כשמספר ה-A שווה ל-1, והשני זה מספר ה-B מוד 2 שווה ל-0, כן? אלה שתי שפות, כל אחת מהן עומדת בפני השפה. השפה שיש בה רק A1, והשפה שמספר ה-B מתחלק ב-2. וכמובן השנייה, כמובן ש-L2-1 חיתוך L2-1-2 זה L21. זאת אומרת, אם אני רוצה שגם זה יקרה וגם זה יקרה, כן, שניהם יקרו, אני עושה חיתוך, ואז אני מבטיח שכל אחד מהם חייב לקרות. אבל גם חיתוך שומר על רגולריות, שומר על סגירות ביחס לרגולריות, ולכן אם אני אוכיח שאלה הם רגולריות, אז גם L21 יהיה רגולרי, אוקיי? אותו דבר כאן, כן? A2 ומוד 2 שווה ל-1. נותר להראות שארבעת השפות הללו רגולריות, נבנה עבורן אוטומטים סופיים. ברור מאוד ש-L2-1, A שווה ל-1, כן? לא אכפת לי כמה בים, עברתי ל... היה A1, יכולים להמשיך בים, כן? הרי יש רק A1 במילה הזאת,
זה כמובן אוטומט שמתאר את L211. L212 זה מספר הבים זוגי. אז A'ים יכולים להיות, לא אכפת לי איפה, אבל הבים כמובן הולכים E-זוגי, זוגי, E-זוגי, זוגי, וברגע שהוא זוגי, השפה מתקבלת. הנה בניתי אוטומט סופי גם ל-L212. ו-L221, מספר ה-A'ים שווה ל-2, זה אותו דבר כמו מאוד מאוד דומה לזה, גם כן אוטומט ברור, ו-L222 הוא בעצם המשלים של L212, כן? הנה L212, כן, הוא המשלים שלו, כי מספר הבים הוא, כן, כאן זה המוד 2 שווה ל-0, זה יהיה מוד 2 שווה ל-1. כן, אפרי. ומכיוון שחיתוך, משלים ואיחוד שומרים על רגולריות, L2 רגולריות. זו הייתה ממש הוכחה של הרגולריות שלה, כן? אני חוזר חזרה לשקף הקודם, זה מה שנדרשתי להוכיח. כאן זה פירוט מאוד מאוד גדול, למרות שברור היה לנו כבר לפני כן שהיא רגולרית, הנה ההוכחה הפורמלית, אבל הוא פשוט פירוק ולהשתמש בסגירות שראינו. A3N, 2M, K, CK, כאשר אני יודע ש-M הוא בין N ל-K, זאת אומרת, אני צריך לספור את ה-M, ואז לוודא שה-M הוא גדול, כן, ה-2M גדול, בוא נגיד ככה, שה-M גדול מה-N, ואחרי זה שה-K גדול מה-M. בואו נראה את זה. שפה כמובן אינה רגולרית. עכשיו כאן, שימו לב כמה קל לעשות את זה בנימוק, וכמה יהיה לא פשוט לעשות את זה בהוכחה ממשית. ישנה תלות אינסופית בין חלקי השפה, כך שמספר השיאים בסוף כל מילה בשפה גדול ממחצית, ממספר הבים באמצע המילה, ושכמובן הוא בעצמו גדול משליש ממספר ה-N. בסדר? אז הראיתי שיש כאן תלות אינסופית כפולה, ולכן השפה בוודאי לא רגולרית, מספיק תלות אחת כדי להראות שהיא חופשית הקשר, יש כאן 2, זה ברור מאליו. נימוק תקף. מה לגבי הדבר הזה? אתם זוכרים? אמרנו כאן שברגע ש-M מוגבלת, אז כמות הבים היא סופית, כן? זאת אומרת, כמות האפשרויות ל-B2M היא סופית, כן? ואין תלות בין ה-N ל-K. אז כמובן שהשפה הרגולרית, אין תלות אין סופית בין חלקי השפה, כן? מספר ה-A'ים אינו תלוי במספר הבים, כן? או מספר הסים, כל אחד מהם בנפרד, בוודאי כשבי הוא סופי, אין בכלל בעיה. אוקיי, בואו נראה את זה. כן, L41, כן? זה כמובן ה-A3N, כן? אני צריך לוודא שכמות ה-A מתחלקת ב-3. ה-B2N הוא סופי, וה-C זה פשוט מספר מסוים של סים, אין לנו שום בעיה איתו, ובגלל שהם כולם זה שרשור של כל שלושת השפות האלה, השפה היא באמת נשארת רגולרית. שימו לב שכאן סימנתי את A, כבר דנו בזה, ב-3N, ב-2N ו-CN, זה לא אותו N, כן? אני צריך לתאר אותם כאן באותיות שונות, כדי לוודא שאין קשר ביניהם. זאת אומרת, אם יש קשר אני אראה אותו פה. אבל אין קשר ביניהם, זה אותיות שונות. ראיתי שגם פה אין קשר ביניהם. בניתי את האוטומטים כל אחד בנפרד, אני יכול לרשום כאן N, כי N מתאר איזשהו מספר, ואני לא חייב לשמור כמובן על האותיות המקוריות, רק לתאר את השפה הזאת, הזאת והזאת, והשרשור שלהם הוא L4. הלאה. AN, AM, BI, BJ, כמעט טעינו קודם, אתם זוכרים? כמעט. אז פתאום ראינו שזה בעצם אותה אות. אז מה בעצם יש לנו כאן? יש לנו כאן A, N פלוס M, ו-B, I פלוס J. עכשיו אני יודע ש-N שווה ל-M, נכון? אז אני יכול לכתוב A שני N. אני יודע ש-B בחזקת K, K זה I ועוד J, K גדול מ-2, נכון? K גדול מ-2, כי אם I ו-J גדולים מ-0, אז הם בוודאי, המינימום זה 1 ו-1, אז זה, הסכום שלהם יכול להיות 3 ומעלה, כאילו גדול מ-2, וכל מה שאני צריך להגיד רק זה שכמות ה-K'ים צריכה להיות, כן, זה צריכה להיות חלוקה לשני,
לשני מספרים שהם לא זהים, אז חוץ מאשר אחד ואחד, שזה, אני מחייב אותם להיות זהים, אם זה 3 או 4, אני תמיד יכול לחלק את זה ל-1 ו-4, 1 ו-5, 1 ו-6, ולכן אני יכול תמיד לעשות רצף כזה. בקיצור, יש לי כאן שני חלקים בשפה, שאין להם שום קשר ביניהם. ולכן, השפה היא רגולרית, וקל מאוד לבנות לה אוטומט סופי. הנה האוטומט של ה-A, שני N, אוקיי? בסדר, חייב להיות, N גדול מ-0, ולכן חייב להיות לו לפחות 2, ומאז אני יכול לנדנד אותו, כדי שהוא יישאר זוגי. והבים, אותו דבר, חייב להיות להם 1, 2 ומינימום 3, כן? כי אם אמרנו I ו-J זה 1, זה חייב להיות 3, ומאז יכולים להיות כמה בים שאני רוצה, ולא תהיה בעיה. והשרשור הוא כמובן שומר על רגולריות, ולכן אין בעיה. ו-L6 האחרון, A-N-B-M, B-I-B-J, השפה אינה רגולרית, כי ישנה תלות אינסופית בין החלקים בשפה. איזה תלות? מספר ה-A'ים ועוד מספר ה-B'ים ברצף, כן? N ועוד M, אני יכול לספור את כולם ביחד, N ועוד M, כן? שווה למספר ה-B'ים ועוד מספר ה-A'ים ברצף. בקיצור, יש לי כאן איזושהי מילה, שאני יכול לספור לה את האותיות. כל האותיות שיש לי, בואו נסמן את זה. כל האותיות שיש לי, אני סופר את כל האותיות שלי פה, הוא צריך להיות שווה לכל האותיות שיש לי פה. לכן יש כאן תלות אינסופית, ולכן השפה אינה רגולרית. מצד שני, אנחנו כן יודעים שהיא תהיה חופשית הקשר, כאן ביקשו ממני רק רגולרית. אז אנחנו עכשיו נצא להפסקה, ואנחנו נמשיך לתרגל מיד לאחר ההפסקה.
חזרנו מההפסקה, ואנחנו ממשיכים מיד בתרגול. בואו נסתכל על השפות האלה, ושוב ננסה להרגיש אותם, אולי נכתוב איזושהי מילה, אולי את המילה הקצרה ביותר אפילו שאנחנו יכולים, בתוך אותה שפה, ננסה להבין כל אחת מהן, מה, בואו נראה. נסתכל על השפה L1, A-N-B-M-C-K, שימו לב שכאן, יש לי כאן איזשהו תנאי ש-N גדול מ-0, M גדול מ-N ו-K גדול מ-M. זאת אומרת, יש כאן איזשהו, כן, קשר בין כמות ה-A'ים, ה-B'ים וה-C'ים. דוגמה למילה, N גדול מ-0, אז יכול להיות, חייב להיות לפחות A1. B, אנחנו רואים B בחזקת M, M גדול מ-N, אז M המינימלי יהיה 2, נכון? אם המינימלי של L, N הוא 1, אז המינימלי של B יהיה, של M יהיה 2, ולכן יש לי כאן B ו-B. וה-K, כמות ה-C'ים, צריכה להיות שוב גדולה מ-M, M המינימלי היה 2, אז K המינימלי יהיה 3, ולכן המילה הקצרה ביותר בשפה היא המילה A, B, B, C, C, C. אוקיי? אז. יש לנו כאן את L2, שימו לב כאן לסימונים, ABC בחזקת N, ABC בחזקת K, N פסיק K גדול מ-0. אז בואו ניקח שוב את המינימלי, נגיד N שווה ל-1, אז אנחנו מקבלים ABC, ואז יש לנו, ניקח את ה-K המינימלי הזה שוב בעצם 1, ואז יש לנו כאן ABC, זו היא המילה הקצרה ביותר ב-L2, ABC, ABC, ואנחנו יכולים לראות כאן בעצם שיש לנו גם כאן ABC וגם כאן ABC, אז אולי נוכל אחרי זה לעשות עם זה משהו, תכף אנחנו נראה. בואו נסתכל על L3. L3 יש לנו A 3N, B 2N, CM, כש-N פסיק M גדול שווה מ-0. אוקיי, אם גדול שווה מ-0, בואו ניקח את N ואת M שיהיו שווים ל-0, אז מה המילה הקצרה ביותר? אפסילון, כן? אפסילון. המילה הריקה, N לא A'ים, לא B'ים ולא C'ים. זו המילה הקצרה ביותר. אבל בואו ניקח למשל משהו קצת אולי יותר מעניין. בואו ניקח ל-N שווה ל-1 ו-M שווה ל-1. אז יהיה לנו כאן A, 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 נעשה את זה אחרת, נעשה N שווה ל-1 ו-M שווה ל-2, רק כדי שנשים לב כאן להבדל. אז A, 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 B, B, כן? שלוש כפול N, A'ים, ו-2 כפול N, B'ים, ו-CM, M שווה ל-2, C, C. אוקיי? זאת דוגמה למילה ב-L3. שוב, אנחנו רק מרגישים את הדברים, עוד לא ממש מנתחים אותם, אנחנו תכף נראה. זה שוב, זה איזושהי המלצה שלי לכם, גם כשאתם רואים מבחן או שאלה שאתם לא מכירים, תנסו להרגיש את המילים, את השפה. תנסו לקחת שפה, מילה קטנה, קצרה, או לנסות לראות איזה הקשרים יש, לפני שאתם נכנסים ממש לעובי הקורה ומוכיחים את מה שאתם צריכים. L4, AK, AK, AK בחזקת J, BJ, CJ. K גדול שווה ל-0, J גדול שווה ל-0 וקטן מ-10. קטן מ-10, מה זה ככה מרגיש? שפה סופית, אוקיי? יש כאן משהו סופי, כן? כמות ה-J, ה-J היא סופית, כן? ה-K לא, K יכול להיות כל מספר, אבל ה-J מוגבל ב-10. אוקיי, תכף אנחנו נראה מה זה אומר. L5, W, K, W, מילה, K פעמים את המילה הזאת, ככה שהמספר ה-B ומספר ה-C'ים בתוך W גדול ממספר ה-A'ים בתוך W. אוקיי? כאשר, שימו לב ש-K הוא מספר חד-ספרתי. חד-ספרתי, אותו רעיון, כן? מדובר על מספר שהוא מוגבל, הוא לא יכול להיות יותר מ-9.
אומרת, מספר סופי, ה-K כאן הוא יהיה סופי, וכל אחת מהמילים פה בתוך ה-W, יש לה את מספר ה-B ועוד מספר ה-C, גדול ממספר A. אוקיי? מה אנחנו נדרשים לעשות? אנחנו צריכים לקבוע ולנמק לכל אחת מהשפות האלה, האם היא רגולרית, או האם היא חופשית הקשר ואינה רגולרית, או שהיא אינה חופשית הקשר. ובסוף אנחנו נבחר אחת מהן, שוב, זה שאלות סגנון די מקובל, נבחר אחת מהן אחת מאלה שטענו שהיא רגולרית, ואנחנו נוכיח שהיא רגולרית. זוכרים איך מוכיחים רגולריות? או מראים שהשפה סופית, או שפשוט בונים את האוטומט שלה. אוטומט סופי, וזה מוכיח שהיא רגולרית. בואו נראה, יאללה. יש לנו את L1, AN, BN, CK. אנחנו יודעים שיש ש-N גדול מ-0, M גדול מ-N ו-K גדול מ-M. נו, מה אתם אומרים? רגולרית? אולי בואו נלך לכל המדרג. סופית? רגולרית? זאת אומרת, אפשר לבנות לה אוטומט. אוטומט סופי, כן? אולי חופשית הקשר, זאת אומרת, אפשר לבנות לה אוטומט מחסנית, רק אוטומט מחסנית יטפל בה. או שהיא אפילו לא אוטומט מחסנית, שום דבר לא יכול לטפל בה. רק, אנחנו כבר יודעים, המכונת טיורינג תדע. אבל כרגע מבחינתנו, מבחינת הקבוצות שלנו, רגולרית, חופשית הקשר, היא לא חופשית הקשר. אוקיי, חשבתם, ואנחנו מיד נעבור לתשובה. היא אינה חופשית הקשר אפילו. למה? שימו לב. ישנה יותר מתלות אינסופית אחת. כן? אני צריך שכמות ה-A, כן? תהיה קטנה מכמות ה-B, וזה יכול להיות אינסוף אפשרויות, כי N יכול לנוע לכל מספר שאני רק רוצה. ואז אני צריך לוודא שה-B יותר, כמות ה-B יותר גדולה. ואז, אחרי שגמרתי זה, אני צריך לוודא שכמות ה-B יותר גדולה מכמות ה-C, ושוב יש אינסוף אפשרויות. כן? ולכן יש כאן תלות בין זה לזה, ובין זה לזה, תלות אינסופית כפולה, ולכן הסופית, השפה אינה חופשית הקשר. בואו נבדוק את השפה השנייה. אוקיי. השפה השנייה, ABCN, ABCK, N ו-K גדולים מ-0, אתם זוכרים? קודם ראינו שהמילה ABC, ABC היא המילה הקצרה ביותר, כי N שווה ל-1 ו-K שווה ל-1. מה עוד אני יכול להגיד על זה פה? קל לראות ש-ABC מופיע בשניהם. זאת אומרת, בעצם מה שכתוב לי כאן זה ABC בחזקת, נגיד M, נקרא, כש-M גדול שווה ל-2. כן? ו-ABC זה רצף שאני יכול לעשות אותו שוב ושוב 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 ושוב. וכמובן, קל מאוד לעשות לה אוטומט סופי. בואו נראה אם יש לנו אותו פה. בואו רגע ננסה לחשוב עליו ביחד, כן? יהיה לי כאן ABC, כן? Q0, Q1, Q2, כן? עכשיו, ה-C הזה מגיע כאן למצב שהוא מצב שיכול להתקבל, כן? זו שלישייה שלמה, אבל אני יודע שאני צריך לפחות שניים כאלה. אז בואו נמשיך אותו לפה, כן? A, B, C, כן? עכשיו, פה אני כבר יודע שיש לי לפחות שניים, כן? A, B, C, A, B, C. בואו נחשוב רק את ה-Q'ים. כן? זאת אומרת, המצב הזה בהחלט יכול להיות מצב מקבל, אבל אני יכול לקבל עוד שלושות כאלה. A, B, C, כן? אין שום בעיה. זה L2, בנינו את האוטומט, קל אפילו לבנות אותו, אבל צריך לזכור שצריכים להיות לפחות שניים, כן? M גדול שווה ל-2. מה לגבי הדבר הזה? יש לנו כאן. בואו נראה את זה איך, כן. יש לנו כאן את ההוכחה, סליחה, כן? יש לנו כאן את ההוכחה בצורה קצת יותר
פורמלית, כן? L2 זה בעצם L2-1 בחזקת N בריבוע. מה זאת אומרת בריבוע? פעמיים L2-1. כן? כמו שעשינו, L2-1, ואחריו עוד פעם L2-1. בסדר? כש-N גדול מ-0. אתם זוכרים את הסימון, כן? שאנחנו מעלים בחזקה שפה שלמה, אנחנו פשוט אומרים, זה שרשור, בעצם מה שכתוב כאן זה L21 כפול L21, כן? זה L21 בריבוע. הנה האוטומט, בדיוק כמו שעשינו קודם, כן? זה של L21 ו-L2 רגולרית, כי שרשור שומר על רגולריות. שימו לב, לא הייתי צריך אפילו כאן להראות באמת כמו שהראיתי ב... כן? שהראיתי לכם פה. לא הייתי צריך להראות כאן את ממש את האוטומט, יכולתי לעשות את זה אפילו יותר בקלות באמת, ואנחנו רואים את זה כאן ישר. כן, שומעים את האוטומט, ואנחנו יודעים ששרשור של השפה שומר על רגולריות, ולכן השפה רגולרית. בואו נראה לה. A3N, B2N, CM, כש-N ו-M גדולים שווים לאפס. מה אתם אומרים? רגולרית, חופשית הקשר. אולי לא חופשית הקשר. מה שאני אעשה זה אני אחפש בתוך החלקים של תיאור של השפה, האם יש קשר. אז אני רואה שבין N ל-M בחלק הזה אין קשר. כאן יש לי שלושה N'ים, כאן יש לי B שני N'ים ו-C'ים. זאת אומרת, אני רואה שיש קשר בין ה-A'ים ל-B'ים, נכון? יש כאן איזשהו קשר בין כמות ה-A'ים ל-B'ים. הקשר הזה הוא אינסופי, כי N יכול להיות כל דבר, כן? כאילו כל מספר טבעי. ולכן יש כאן קשר אחד, והשפה היא חופשית הקשר ואינה רגולרית. אי אפשר לתאר אותה באוטומט סופי, רק באוטומט מחסנית. אוקיי? ראינו את זה, כן? ביחס של 3 ל-2, שלושה, על כל שלושה A'ים יש שני B'ים. כן? זה הקטע של ה-N. שוב, אם אני רוצה להרגיש את זה, אז אני יודע ש-N, בהנחה נגיד שזה יהיה קצת יותר מעניין, נגיד N שווה ל-1, כאילו ברור שב-N שווה ל-0 ו-M שווה ל-0, המילה הקצרה ביותר תהיה אפסילון, כן? אבל, נמחק אותו כרגע. בואו נגיד ל-N שווה ל-1, יהיה לנו כאן A, B, B. ו-C'ים יכולים להיות ככל שנרצה. בסדר? או 0 או יותר. אוקיי. הלאה. בואו נסתכל על השפה הבאה. AK, בחזקת J, BJ, CJ, כש-K גדול שווה ל-0, ו-J הוא בין 0, אבל הוא קטן מ-10. זאת אומרת, J יכול להיות או 0, או 1, או 2, או 3, או 4, או 5, או 6, או 7, או 8, או 9, זהו. לא יכול להיות יותר, נכון? כי הוא קטן מ-10. זה מוגבל כמובן, זה מספר סופי של אפשרויות. מה אתם אומרים? שפה רגולרית, שפה חופשית הקשר, או שפה שאינה חופשית הקשר. מי שרוצה יכול לעשות עצירה של הוידאו, לחשוב ולהמשיך. אוקיי? למי שעצר ולמי שממשיך. אל ארבע רגולרית, למה? אוקיי? אין כלל תלות אינסופית בין חלקי השפה, כי J הוא מוגבל, הוא סופי, אוקיי? וה-AK'ים בעצם, מה שיש לי כאן זה A3K, כן? וכאן יש מספר סופי של ה-J, BJ ו-CJ, כן? זאת אומרת, החלק הזה כמובן יכול להיות לי כאן הרבה אפשרויות לכמות ה-A'ים, אבל אין לו שום קשר לשום דבר אחר בשפה. אין תלות בתוך השפה. אוקיי? בואו נעשה את זה בצורה קצת יותר פורמלית, נחלק את זה, כן? A3K ו-0, כן? כן? כש-J שווה ל-0, J שווה ל-1 וכו' וכו' וכו'. עד, כן? יש לנו כאן 10 שפות. חילקנו את זה ל-10 שפות, כאשר ברור ש-L4 זה הייחוד של כולן. למה זה הייחוד של כולן? בגלל שזה יכול להיות או זה או זה, כן, כל האפשרויות האלה הם ייכללו בתוך L4. וייחוד שומר על רגולריות, הוא סגור תחת רגולריות, נכון?
ולכן, וכמובן זה, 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 זה האוטומט, כן? שלושה קייס, אנחנו רק צריכים לוודא שהוא מתחלק בשלוש, ובסוף יהיה לנו B ו-C, ואנחנו סוגרים, כן? זה כמובן ל-J שווה ל... ל-J שווה ל... ל-0 או ל-1, כן? ל-1 במקרה הזה, כי חייב להיות כאן AAA. כן, לדעתי זה צריך להיות כאן... לא, לדעתי יש כאן טעות, כי אני חייב שיהיה לי כאן לפחות, אני חייב להבטיח שלושה קיים. אז אנחנו נתקן רגע את הטעות, יחד איתכם, דווקא זה נחמד שזה ככה. זאת אומרת, יש לי כאן, זה לא יכול לחזור לפה. כן? סליחה, ודאי שהוא יכול לחזור לפה, שנייה, שנייה, יכול להיות לי יותר, יותר מאחד. נמחק את זה, כן? אבל בעצם, אני יכול, אני צריך... לעשות את זה לכאן, כן, A, ויש לנו כאן 1, 2, 3, מפה אני יכול להוציא באמת את ה-B וה-C, כן, כי חייב להיות B1 ו-C1, כי מדובר על L41, כן, J שווה ל-1, וכאן אני יכול להמשיך את ה-A'ים לפה. אני מצטער על הטעות, זו ה... זה הדבר האמיתי, חייב להיות כאן שלושה K, אה, לא, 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 סליחה, סליחה, K שיכול להיות שווה לאפס. בואו נחזור לפה, שוב אני מתנצל, לא שמתי לב ל-K שווה לאפס, אם K שווה לאפס, בהחלט זה יכול להיות אפס איים, או כל שלישייה אחרת, כן? ובאמת כמו ש, כמו שבעצם מופיע כאן, אנחנו צריכים להכניס אותו חזרה ל... הנה, ככה. זה באמת הדבר הנכון, כי באמת יכולים להיות, בגלל שה-K יכול להיות שווה לאפס, אז יכול להיות שלנו אפס שלישיות של A. אוקיי. L רגולרי, כי איחוד שומר על רגולריות. L5, שימו לב, השפה, המילה צריכה להופיע איזושהי מילה, כן, מעל ABC, חייבת להופיע מקסימום, גם פה, עד או 0 עד 9 פעמים, כשכל אחת מהמילים, מספר הבים ועוד מספר הסים, גדול ממספר ה-A. אז לאן הגענו? שוב, רגולרית, חופשית הקשר, או לא חופשית הקשר? האם אתם רואים כאן איזושהי תלות אינסופית בין חלקי המילה? כמובן שכן, היא חופשית הקשר בגלל שיש תלות אינסופית אחת בין חלקי השפה. אוקיי? אתם רואים אותה? כמות הבים ועוד כמות הסים צריכה להיות גדולה מכמות האים. ממספר, כן? המספר הפעמים שהאות הזאת מופיעה. ולכן אני חייב לספור כמה בים וכמה סים היו כדי לוודא מספר ה-A'ים קטן יותר, אוקיי? בסדר, אוקיי. תרגלנו זיהוי והוכחה של שפות כרגולריות, או חופשיות הקשר, או לא חופשיות הקשר, כמו שראינו את אחת הדוגמאות פה. ראינו את החשיבות של זיהוי שפה כסופית, כן? אנחנו רואים שיש מגבלה על כמות הפעמים, כן? יש לנו חזקה ב-J, ואנחנו יודעים ש-J לא יכול להיות גדול מ-9, כן, נגיד חד ספרתי, אז אנחנו יודעים שזה מוגבל, זה סופי, כן? למדנו לנמק, כן, או על ידי הצבעה בתלות אינסופית, אחת או יותר, וגם ראינו ממש הוכחות תוך שימוש של פירוק של שפה לשפות קטנות יותר, והרכבה שלהם תחת פעולות ששומרות על סגירות תחת רגולריות או חופשיות הקשר, במקרה שלנו בעיקר נגענו ברגולריות. עד כאן השיעור הזה, ובשיעור הבא נמשיך לתרגל.